שלום, הגעתם לעוד סקירה של אתר NoRisk, והפעם נועה בלוטוס BT840. האוזנייה הזאת היא קטנה, נוחה, נצמדת לכל דש. היתרון המרכזי ומה שמושך הכי הרבה לקוחות לרכוש אותה הוא החוט שחוזר לאחור אל המכשיר בלחיצת כפתור. כאן יש לנו כפתור רב שימושי של כיבוי והפעלה, מענה וניתוק לשיחות ועוד. מתחברת לשני מכשירי טלפון בבת אחת. מימין יש כפתור ווליום וחיבור כבל טעינה. ערכה כוללת אוזניות קליפס, כבל טעינה USB, מתאם למצת הרכב, ג'לים להחלפה לאוזן והוראות שימוש בעברית. האוזנייה מגיעה עם אחריות לשנה של ברקום שיווק והפצה. ניתן לרכוש אותה אצלנו בחנות NoRisk במחיר משתלם במיוחד.